פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם הינה פרשת כי תישא. מורנו הרב צבי יהודה הכהן קוק היה נוהג לומר על הפסוק אחד דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי, הפשט אחד דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי, מקרא אחד יוצא לכמה וכמה פירושים, כמו שרש"י כותב על הפסוק הוא כפטיש יפוצץ סלע, מהסלע מתפזר לכמה וכמה חלקים, אף דברי תורה מתפזרים לכמה וכמה פירושים. זה אחד דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי, אחד דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי, מקרא אחד יוצא לכמה וכמה פירושים. דרך אגב, שתיים זו שמעתי לאו דווקא 770,000 וכן על זה הדרך. התורה, כמו שלמדנו כבר בפרשות הקודמות, למדנו על לוחות אבן. דרך אגב, מוזכר גם כי תישא, לוחות אבן. אז אמרנו שאבן מבחינה גיאולוגית זה גרגירי חול שנדבקו. רבי יעקב צבי מקלנבורג בספר הכתב והקבלה הוא כותב למה הלוחות ניתנו כאבן, כי כותב רבי יעקב צבי מקלנבורג אבן זה גרגירי חול שנדבקו ונתקשו עם השנים עד שנהיו אבן, וכך גם לכאורה 10 הדיברות זה נראה לנו לכאורה שיש שם רק 10 מצוות, אבל באמת התורה הקדושה מתפזרת לכמה וכמה חלקים. זה אחד דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי. החתם סופר אומר על אחד דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי, שהקדוש ברוך הוא אמר את 10 הדיברות, הוא אמר את כולם בעברה אחת, אבל אנחנו זכינו לשמוע רק שתיים זו שמעתי. את מה שמענו? גמרא מסכת מכות בדף כ"ג עמוד ב', אנוכי השם ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. יפה מאוד, דרש רבי סמלאי, תורה, תריה וכו'. טוב, זה הסבר של החתם סופר. בא הרב צבי יהודה ואומר, אחד דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי. כל שתי פרשות בתורה הן בעלות נושא אחד. אומר הרב צבי יהודה, בראשית שמות, בראשית נוח, בריאת העולם, לך לך וירא אברהם וכן על זה הדרך. כך גם אפשר למצוא בשמות, שמות וירא גלות, בו בשלח גאולה, יתרו משפטים, תורה כללית ופרטית, תרומת תצווה הציווי לעשות את המשכן וכליו, ויקל פקודי העשייה בפועל. ואילו כי תישא, לשון הרב צבי יהודה, תקועה לנו כמו עצם בגרון, שאלמלא חטא העגל היינו מדלגים על אותה פרשה. היא יוצאת, הפרשה הזאת היא יוצאת מהסדר הרגיל, ולכן אנחנו נתקלים בפרשה מאוד מאוד לא פשוטה. חטא העגל זה פרשה מאוד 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 לא פשוטה. אז שאלה צדדית ששואלים אותה הרבה מפרשים, שאלה צדדית היא, כשהקדוש ברוך הוא מגלה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה לך רד כי שיחת עמך, הלך רד מגדולתך, גמרא מסכת ברכות דף ל"ב. אבל השאלה היא, למה משה רבנו יורד ואז שובר את הלוחות? לכאורה את הבשורה איפה הוא מקבל? למעלה, בשמיים. אז למה הוא יורד ושובר את הלוחות? ניתנו לכך כמה תשובות, יפה מאוד. בבראשית רבה כתוב, לא מקבל, לא תישא שמה שם. לכאורה, הרי ודאי שהקדוש ברוך הוא יגיד דברי אמת. אלא שמשה רבנו רוצה ללמד אותנו דרך ארץ, לא לקבל לשון הרע, גם מאדם גדול. הקדוש ברוך הוא ובטח ובטח מאדם גדול. דרך אגב, ראיתי בשם החפץ חיים, שבאמת יש שאלה. הרי לכאורה, אם אדם יודע על מישהו שאמר לשון, אדם שמע לשון הרע עכשיו, ואתה מחזיק את אותו אדם כאיש אמת ולא כשקרן, איך אתה יכול להגיד לא מקבל? מה, אתה משקר את עצמך? אז החפץ חיים אומר, זה ממש דומה לאחד שמנפח דברים, או מחסיר כמה דברים שהוא משנה את כל התמונה. ולכן תחשוד באותו אדם, לא שהוא דיבר דברי בדעות לגמרי, אלא שהוא ניפח קצת, שינה טיפה את התמונה, שינה טיפה את המציאות, וממילא שינה את כל התמונה. אז זה הסבר אחד. הסבר שני, למה משה רבנו שובר את הלוחות למטה ולא למעלה? כותב הנציב מוולוז'ין בעמק דבר. אומר הנציב, טוב מראה עיניים מהלוך נפש, תמיד יותר טוב לראות מאשר לשמוע. תחת זה קודם לתאשמה. ולכן משה רבנו שובר את הלוחות, שיראו את זה עם ישראל, שיקבלו זעזוע גדול מאותה שבירת לוחות. ובא המשך חוכמה ונותן הסבר אחד היפים. אומר המשך חוכמה, יודעים למה משה רבנו שובר את הלוחות? הרי זה קושייה עצומה איך הוא עושה את זה. כשמשה שבר את הלוחות, הוא לא קיבל אישור אלוקי לשבירת הלוחות. הרי
אשר שיברת, ישר ששברת את הלוחות. גמרא מסכת שבת בדף פ"ח, 3 דברים עושה משה מדעתו, והקדוש ברוך הוא מסכים איתו. אז אחד מהם זה שבירת הלוחות. אבל משה לא יודע את זה, נכון, הוא לומד קל וחומר, הוא מהפסח כתוב עליו מצווה אחת, פסח כתוב עליה כל בן נכר לא יאכל בו. אלה שעברו על כל התורה וכל שכן, התנכרו מעשיהם לאביהם שבשמיים לא כל שכן, ואז הוא שובר את הלוחות, אבל משה לא יודע את זה. אומר המשך חוכמה, תדע לך, משה שובר את הלוחות כדי ללמד מוסר גדול את עם ישראל. אומר להם משה רבנו, אתם רואים את הלוחות השבורות? תדעו לכם שכשאתם לא עושים את רצון השם, הלוחות שבורות גם ככה. זה מוסר גדול. יש אנשים, עובר ספר תורה ברחוב, סדרותים, עובר ספר תורה, קופצים, פרעליק, נשקים, סוכריות. תדעו לכם, מוסר גדול. מי שלא מקיים את התורה, מבזה את התורה. מי שמקיים את דברי התורה, מכבד את התורה. זה מוסר שהמשך חוכמה כותב. אומר המשך חוכמה, משה שובר את הלוחות להורות להם, כשאתם מתנהגים כמו שאתם מתנהגים, הלוחות שבורות גם ככה. כהוכחה לדבריו מביא המשך חוכמה, גמרא מסכת גיטין בדף נ"ו. גמרא אומרת, טיטוס לוקח, פורס ספר תורה, בועל שם זונה, לוקח חרב, נועץ אותה בפרוכת, שזה הווילון שמפריד בין הקודש לקודש הקודשים, יוצא נעץ בצבץ דם מאותו וילון, מאותו פרוכת. חשב שהוא הרג את עצמו בסגין ההוא. יצא בת קול, אמרה לו, טיטוס, מקדש חרוב החרבת, היכל שרוף שרפת, קמח טחון טחנת. מה אתה חושב, שעשית משהו? הכל עוונותיהם של ישראל. פירושו של דבר, ברגע שעם ישראל לא מקיים את התורה, אומר משה, זה לא משנה, הלוחות הן שבורות גם ככה. טוב, זה שאלה צדדית. השאלה המהותית, ובזה נעסוק בעזרת השם בשיעור, זה מדוע, מוריי ורבותיי, איך עם שהגיע למדרגה כזאת מיוחדת, ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, ראו מראות אלוקים, אומרים חז"ל, המלאכים היו בדרגה נמוכה לידם באותו הדור. איך עם כזה יוצא שעובד את העגל, עד כדי כך שחז"ל אומרים חז"ל נותנים ביטוי חריף מאוד, כלה מזנה תחת חופת בעלה. הרי עם ישראל מתחתן עם הקדוש ברוך הוא במתן תורה, הכתובה זה התורה. חתן, אנחנו הכלה, הקדוש ברוך הוא החתן. איך עם כזה? תחשבו, רב מקדש, רב עורך קידושין, והכלה הולכת, לא יודע מה, תופסת אורח, מנשקת אותו. לא נראה טוב. בכלל לא מקבל צורה, זה בכלל לא נעים. אז איך העם הזה? דרך אגב, ושלא תתבלבלו, חטא העגל הוא אחד העוונות שאין לו אח ורע. הקדוש ברוך הוא אומר, וביום פוקדי ופקעתי את חטאתה. אין לך כל פקידה בפקידה שאין בה משום תשלום העגל. זה הקדוש ברוך הוא, כל הצרות, מחלות, אסונות, לא יודע מה, פיגועים, הכל זה צ'קים שנכתבו בחטא העגל. שהקדוש ברוך הוא פורע אותם בזמן הזה. בימים ההם בזמן הזה. אז איך העם הזה חוטא? אנחנו בעזרת השם ננסה להציג 3 תשובות, אחת יותר עמוקה מהשנייה. התשובה הראשונה, חטאים שנראים לנו היום כטיפשיים לגמרי, לא היו ככה פעם. אני אגיד פה עכשיו בצורה ברורה, היה באותו הזמן דחף עצום לעבודה זרה. היה דחף עצום. יש לנו גמרא. הגמרא מביאה מסכת, פרק חלק, הגמרא מביאה על רב אשה. רב אשה, הדענו מי מחכמי יהודה יש לו חלק לעולם הבא ומי לא. הגיע הערב, היו צריכים להתפנות מבית מדרש, אמר רב אשה, למחר נדבר במנשה חברנו. דרך אגב, לא רב אשי, רב אשה. זה לא אני אומר, הרב מאיר מזוז, הוא אומר עד אבוא אל מקדשה, רב אשה. רבינה, רב אשה, גמרא מסכת בבא מציעא פ"ו. אבל לא משנה. בקיצור, אז הוא אומר, כי נתנו רמז לרב אשה מהפסוק מקדשה. טוב, אז רב אשה מגיע לקראת ערב. לקראת ערב הוא אומר, מחר נדבר במנשה חברנו. נגלה אליו בחלום, אמר לו, חברה וחברה
חבר'ה דאבו חנה? מה, חבר שלך? אנחנו כאלה. אמר לו, אם אנחנו כאלה החוקים, מאיזה מקום בוצעים את הפת? אמר לו, באורגנל לא יודע, אם תגיד, נאמר מחר את ההלכה בשמך. אמר לו, מהמקום היפה בפת. אמר לו רב אשה, תגיד, אם הייתם כל כך חכמים, איך זה שרצתם לעבוד עבודה זרה? איך רצתם לעבוד עבודה זרה? אמר לו, אם אתה היית בדורי, היית מרים שיפולי גלימתך ורץ לעבוד עבודה זרה. המהר"ל מפראג כותב, שיפולי גלימתך, אין לי הסבר אחר. אין הסבר אחר למהר"ל הזה, חוץ מלהגיד, שכמו שהיום יש תאווה מאוד מאוד חזקה לנשים, כאלה לכל ענייני פגם הברית, ככה הייתה תאווה גדולה לעבודה זרה. והשיפולי גלימתך, אומר המהר"ל מפראג, זה אינטרנט רימון, מה שטוב באינטרנט. הוא לבש גלימה כי זה היה החסימה, זה היה הרימון שלו. כדי לא ללבוש מכנס, כדי לתת איזה ספרינט לפסל, למשתלבת היא האלוהים, חס ושלום, כדי לא לתת ריצה, אז הם לבשו את אותו גלימה. הגלימה הזאת הייתה מה שמנע מהם לעבוד עבודה זרה. במאמר מוסגר נאמר שיצר העבודה זרה חז"ל ביטלו אותו. כך כתוב בגמרא, רצו לבטל גם את יצר העריות, אבל בדקו ולא מצאו ביצה של תרנגולת במשך 3 ימים, מדן ועד וכו', נקרו את עיניו, וכתוצאה מזה אדם לא מתגרה בקרובותיו, ואימו ואחותו וכו'. הרב קוק, בלמהלך האידאות בישראל כותב, שלא לחינם יצר העבודה זרה מתי התבטל? כשפסקה הנבואה. כי זה לעומת זה עשה אלוהים. כשהיה נבואה וגילוי השם היה ניכר, אז ממילא גם היה ניסיונות כאלה של עבודה זרה. אבל ברגע שפסקה הנבואה גם פסקה איתה עבודה זרה. טוב, זה תשובה פשיטה. זאת אומרת, אז איך הם חוטאים בחטא העגל? בוא נחזור. איך הם חוטאים בחטא העגל? סליחה. זה היה ניסיון גדול עבורם. זה הסבר ראשון. הסבר שאני ראיתי בספר של הרב חנניה מלכה לקראת שבת, אני אתן הרחבה גם לדבריו. הרב חנניה מלכה אומר, הסבר מתוק מדבש. אומר הרב, תדע לך, שישנם 2 סוגי התעוררויות לאדם. יש התעוררות חיצונית ויש התעוררות פנימית. התעוררות חיצונית זה אדם שבוא נאמר ככה הולך לאיזה הרצאה, טיש, צדיק בעיר, רב בחצר, בקיצור מגיע לאיזה מקום, וואו, הוא באורות, אבל עובר יום, יומיים, 3, הבן אדם, נגמרו האורות, חוזר למדרגה הטבעית שלו, מי יותר ומי פחות. אבל יש התעוררות פנימית. התעוררות פנימית זה התעוררות שנובעת מפנימיותו של האדם. אדם מקבל על עצמו קבלה מסוימת. הוא מחזיק בה 40 יום, סתם כדוגמה 40 יום כתוב בספר של רבי אלימלך מליז'נסק. רבי אלימלך מליז'נסק כותב שכל קבלה אדם מקבל אותה 40 יום, יש לזה סגולה להצלחה להתמיד באותה קבלה. אז יש התעוררות חיצונית ויש התעוררות פנימית. אומר הרב, על פי זה אפשר לבאר סיפור נפלא שלא לחינם מוזכר בהפטרה שלנו. מורי ורבותי, אליהו הנביא בא לעם ישראל, אומר להם חלס, הוא לא באמת אמר חלס. עד מתי אתם פוסחים על 2 הסעיפים? מה הכוונה עד מתי אתם פוסחים על 2 הסעיפים? זה לא שיש מישהו שבחר צד טוב וצד רע. עד מתי אתם פוסחים על 2 הסעיפים? עד מתי אתם שומרים שבת והולכים מיד לפורום? עושים קידוש ויוצאים לחוף גלילה. זה הפשט עד מתי אתם פוסחים על 2 הסעיפים. זה לא שאחד בוחר צד טוב ואחד רע והוא מדבר לכלל. עד מתי אתם פוסחים? מי שעושה טוב עושה איתו גם רע. משבת לפורום. מקידוש לסגויה. סגויה. סתם. תחתן עם גויה. בקיצור. אז עד מתי אתם פוסחים על 2 הסעיפים? פירושו של דבר, כמה אתם? חלס. אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו. אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. הוא מחליט לעשות ניסוי. הוא לוקח את נביאי הבעל ואת עם ישראל איתם להר הכרמל. דרך אגב, זה נבואה שחז"ל אומרים שזה היה הוראת שעה, שהרי מאז שבית המקדש אסור להקריב במות מחוץ לירושלים. הוא עושה הוראת שעה, הוא מגיע לשם, הוא עושה טסט. הוא אומר, ניקח טסט. לוקחים 2 פרים, אמר להם, תשמעו, פר שתבוא אש מן השמיים ותאכל אותו, תראה
שהוא האלוהים, כן. דרך אגב, הפרים האלה, באריזל, מי הם היו? דתן ואבירם. מסכנים מלבישים עליהם עורבים, לא מסכנים. דתן ואבירם, דרך אגב, אבירם לא רצה ללכת לנביאי הבעל, עד שאליהו לחש לו גם אתה מקדש. דתן לחש לו, דתן, הפר הזה, הוא היה הפר המוקרב לשם, של אליהו. אבל אבירם היה של אותם נביאי הבעל הרשעים. אז לא רצה ללכת, הפר הזה, עד שלחש לו אליהו. זה אריזל מגלה לנו. לחש לו שגם הוא מקדש את השם. טוב, נחזור לענייננו. מקריבים פרים. בא אליהו, הוא אומר, יחיד זה רבים, הלכה כרבים, תתחילו, בכבוד, שמו גזרי עצים עליהם, נתחים את אותו פר, צועקים, נביא הבעל. אליהו בדרך מסתלבט עליהם. אומר, אולי יצעקו יותר חזק, יש מצב ישן. קיצור, מסתלבט עליהם, אמר להם, סיימתם? בא אליהו, תקשיבו טוב מה הוא עושה. הוא לוקח את אותו פר, שם אותו על גזרי עצים, שם אותם על אבנים, שם אותו בתוך המים. ענני השם ענני, גמרא מסכת ברכות בדף וואו, עמוד ב', ענני שתרד אש מן השמיים ותאכל את הפר, וענני שלא יאמרו מעשה כשפים עשה. יורדת אש, תראו מה זה נס בתוך נס, מלובש בתוך נס. יורדת אש, אוכל את הקורבן, העצים, האבנים, המים, עושה הכל עדים, אכלה הכל. וואו, עם ישראל צועק, אדוני הוא האלוהים. הביטוי, הפסוק שאנחנו אומרים כל פעם, אדוני הוא האלוהים, סליחות, מעמדים מיוחדים, זה שמה. אדוני הוא האלוהים. הולכים, שוחטים את נביאי הבעל על המים. טוב, וואו, היית מצפה, פרק אחרי. עם ישראל הולך לישיבת וולוז'ין, לישיבת פונוביץ' וחברון, מתמלאים. סדרות, אני יודע מה, סדרות, מודיעין, מתמלאים. תבינו טוב. חז"ל אומרים שרודפים אחרי, שמים וונטד על אליהו ורודפים אחריו. הוא הולך למדבר. הוא מגיע למדבר שם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, די, נמאסתי, את נביאיך הרגו בחרב ואת בריתך כיחשו, וגם את נפשי, גם אותי ביקשו לקחת. ריבונו של עולם, אני אתאר את אליהו בלשון הזה. עד מתי? האסור פה בצבא. עד מתי? אומר מה? כמה ניסים אפשר לעשות לעם הזה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תראו איזה חידוש. לא ברעש השם, כי אם ברוח, לא ברוח השם, כי אם באש, ואחר האש כל דממה דקה. מה שעם ישראל התעורר במעמד המיוחד הזה בכרמל, היה רוח, היה רעש, היה התעוררות חיצונית. אבל אחרי אותה התלהבות גדולה, הם חזרו למדרגה שלהם. זה בדיוק העניין בחטא העגל. חטא העגל, מוריי ורבותיי, עם ישראל יוצא ממצרים כשהוא עובד עבודה זרה. נכון, בעריות, ודיברנו על זה בפרשת בו, הם לא יכלו להפיל אותנו. הם לא הפילו אותנו לשוני, משפחת השוני, להרוד, משפחת ההרודי. לא יכלו להפיל אותנו. יודקה היה בשם שלנו. זה התחיל עוד משרה, אבל זה לא השיעור. אבל עבודה זרה כן עם ישראל עובד. אז הוא יוצא ממצרים כעובד עבודה זרה. נכון, היה וואו, חיזיון אור קולי. בכל העם רואים את הקולות. חז"ל אומרים, ראו את הנשמע, שמעו את הנראה. אז נכון, היה מעמד מיוחד במינו. אבל אחרי אותה התלהבות, מגיע י"ז בתמוז, עם ישראל חוזר למדרגה הטבעית שלו, ועובד עבודה זרה. ומאז, אומר הרב חנניה מלכה, ועד היום אנחנו קונים את המדרגה האמיתית שלנו. עם ישראל קונה את המדרגה האמיתית שלו לאט לאט. זה הסבר שלי. ההסבר השלישי שאני מקווה שניקח ממנו מסר בעבודת השם. שמעתי אותו בשם הרב ערן תמיר. המקורות לדברים זה ספר הכוזרי ואור החיים הקדוש. ההסבר השלישי, שהוא לימוד זכות על עם ישראל, יש בו לימוד זכות, אבל יש בו גם איזשהו מוסר שניקח, זה שחס ושלום לומר, על עם ישראל שהוא עבד עבודה זרה ממש. אלא עם ישראל רגיל למשה.
הוא המוציא והוא המביא את כל הדברים לקדוש ברוך הוא. כשלא מצאו את משה, והיה רעם כי בושש משה לרדת מינה. מה עושים? עושים את העגל. לא שחס ושלום העגל החליף, לא שחס ושלום החליפו אלוהים באלוהים, אלא החליפו מקשר במקשר. הבנו את הרעיון? החליפו מקשר במקשר. אבל החידוש הוא שגם זה עבודה זרה. אור החיים הקדוש כותב דברים חריפים. אומר אור החיים הקדוש, כתוב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל בכל תמונה. אומר אור החיים הקדוש, סליחה, זה לא כלול, לא תעשה לך פסל בכל תמונה, לא כלול בלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי? לכאורה כלול. אז מה החידוש של לא תעשה לך פסל בכל תמונה? אומר אור החיים הקדוש, תראו איזה חידוש. פסל זה לשון פסול, פסולת, נפסל. זאת אומרת, זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה להחליף אלוהים באלוהים. אבל לא תעשה לך פסל בכל תמונה, זה להחליף שמש, או אפילו לעבוד את השם כמו שאתה רוצה. והחידוש הוא שגם זה עבודה זרה. אומר הרב ערן תמיר, דוגמה חריפה מאוד. הוא אמר אם תבוא אישה, כמובן שצריך גם לסייג את הדברים. אם תבוא אישה ותדליק נרות שבת, ומהנרות שבת האלה יצקם את שבת בנרות האלה, ומהנרות היא תדליק לסיגריה ביום שבת, אז היא נכנסת בכלל, לא תעשה לך פסל בכל תמונה. נכון? אני אסייג את הדברים. אם היא יודעת שהמציאות היא שהיא לא בסדר, והיא תתקדם, ויהיה בסדר, ולאט לאט, אז זה בסדר. לא בסדר, גם זה בעייתי. אבל אם היא מסכמת את השבת רק בטקס, אני בכוונה אומר, פולחן הדלקת נרות, טקס הדלקת נרות, אז יש פה לא תעשה לך פסל בכל תמונה. אדם שאומר, שחרית, 6:30? לא. 7:15 אולי? לא. 8:15, משכן 3, 8:30 בית חב"ד? לא. 2 בצהריים, מול החוף, עם גיטרה, עבדו את השם בשמחה. אתה לא עובד את השם איך שאתה רוצה, אלא איך שהקדוש ברוך הוא רוצה. עשה רצונך כרצונו, כדי שיעשה רצונו כרצונך. בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. העבודה הזאת, לעשות מה שבא לי, לעשות מה שמתחשק לי, גובל, אני אומר את זה בחריפות גדולה, אפילו בעבודה זרה. ואני אגיד פה, אני אחבר את זה לעוד כמה דברים שלמדתי בעוד כל מיני מקומות. ישנם 3 חטאים שהוזכרו כחטאים בדווקא. חטאים בדווקא. חטא העגל, לא עוון העגל, חטא העגל. וביום פוקדים את חטאתם. חטא העגל, חטא דוד, אני לא אתייחס למררלים, למרות שאפשר להוסיף את זה. חטא דוד ובת שבע, וחטא אדם הראשון. מעניין שהם נקראו חטאים ולא עוונות. מה זה חטא? המהות של חטא, זה השורש, זה החטאה. מוריי ורבותיי, אדם ראשון. חז"ל אומרים, היום השישי לבריאת העולם בו נברא אדם, שעה ראשונה נצבר עפרו, שנייה נעשה גולם, שלישית נמתחו איבריו, רביעית נזרקה בו נשמה, חמישית עמד על רגליו, שישית קרא בשמות החיות, שביעית נזרקה על חווה, שמינית על ראשיתה, 2 ירדו 4, 9 צופה שלא הולך מעץ הדעת, 10 אכל וצרח, 11 נידון, 12 הלך ונטרד מגן עדן. כותבים בקבלה כתוב שאם אדם הראשון, תבינו טוב, היה ממתין רק 3 שעות, 9 צופה, 9, 10, 11, זהו, שעה האחרונה, לא רק שהיה מותר לו לאכול מעץ הדעת, אלא הוא לא היה גוזר מיתה עד סוף כל הדורות. גמרא מסכת שבת בדף נ"ה. מבהיל. זה דבר ראשון. אז החטא פה הוא ממש בלשון של החטאה. זה חטא אדם הראשון. דוד ובת שבע הוא אותו דבר. אני לא עכשיו נכנס לחטא, לא חטא. תראו רבותיי,
גמרא מסכת שבת בדף נ"ה עמוד ב', כל אומר דוד, רבי אומר, כל אומר דוד חוטאנו אלא טועה, אבל התורה סוף סוף אמרה שהוא חטא. התשובה היא, על הנייר הוא לא חוטא, אבל מבחינה מוסרית הוא כן. אבל אני אזכיר למה על הנייר הוא לא חוטא. דבר ראשון, אוריה החיתי מתחייב עבר על... לא, זה גם נכון. לא, אבל מיטה, מורד במלכות. יפה. אוריה החיתי, ברח לנו. אוריה החיתי מורד במלכות. דבר ראשון. דבר שני, יפה מאוד, חילותיו של בית דוד היו נותנים גט לפני היציאה. דבר שלישי, שזה מה שחז"ל מגלים לנו, בת כמה הייתה בת 7? כמה? יש מחלוקת, יש אומרים בת 7, יש אומרים בת 8. קטנה. ודוד המלך רואה ברוח הקודש, דוד נביא או לא? תסתכלו גמרא, מסכת מגילה בדף י"ד עמוד ב', הגמרא אומרת 7 נביאות, היא נותנת את השמות. אביגיל, אסתר, חנה, חולדה, דבורה, מרים, שרה. זה ה7 נביאות, ו48 נביאים. מי כותב אותם? רש"י. הם לא כתובים בגמרא. תסתכלו, מגילה י"ד, עמוד ב'. לא כתובים בגמרא, רש"י כותב אותם. אחד מהם דוד, ראיתי הוכחה לכך, זה המזמור על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכרנו, את ציון. מה לדוד ולבבל? הוא מנבא שם גלות בבל, ככה הרב אבינר מוכיח. גלות בבל, גלות אדום. מה לא ולהם? אלא ודאי היה נביא. טוב, אז דוד נביא, והוא רואה ברוח הקודש שבת 7 ראויה לו מששת ימי בראשית. אבל שוב, יש פה החטאה. אומרת הגמרא, ראויה הייתה בת 7 לדוד, עוד מששת ימי בראשית, אלא שהאכלה פגעה. הוא אכל אותה כשהיא פגעה, כשהיא בוסר. היה צריך להמתין שתבשיל. אז גם פה, חטא זה לשון החטאה, וגם בעגל. וירם כי בושש משה לרדת מן ההר, בושש. אם היו ממתינים עם ישראל 6 שעות, היה נחסך ממנו כל הצער והצרות שבעולם. הלשון הזאת חטא היא לשון של החטאה, וכנגדה, ובזה אני אסיים. פספוס, כן. פספוס, כי באמת זה איזושהי החמצה. אבל, כמו שיש חטא, יש לו את הכנגד שלו. זה לעומת זה עשה אלוהים. התיקון, וזה גם יהיה המסר לתשובה השלישית שאמרנו. התיקון הוא מצווה. התיקון הוא מצווה והלכה. מצווה זה לשון מצווה, לצוות, מצווה, אבל יש לה עוד לשון. אומר הבעל שם טוב, מצווה לשון צוותא וחיבור. צוותא וחיבור. אנחנו נדבקים. אדם שעושה מצווה, הוא מושך על עצמו הוויה, את הקדוש ברוך הוא דרך אותה מצווה. לכן מצווה, מם צדיק באטבש זה י' כ', ויש לנו את הו' ה' של המצווה. יוצא י' כ' ו' כ'. אדם מושך על עצמו אלוקות דרך המצוות שהוא עושה. הוא נדבק בהקדוש ברוך הוא. וזה גם העניין של ההלכה. אם אמרנו שהיציאה מגדר ההלכה, בא לי, איך מתחשק לי לעבוד את השם, אמרנו שהוא פסול, אז אדרבה, התיקון הגדול לחטא העגל יהיה על ידי מה? על ידי קיום ודקדוק ההלכה בשלמות, שנזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יחיש גאולתנו במהרה בימינו, אמן.